בימים טרופים אלה עלול כל אזרח תמים להיות קורבן לפיגוע דקירה. התוצאה עלולה להיות קטלנית. חברת בולט פלייט מתימורים מציעה פתרון חדשני ומציל חיים. כידוע לאנשי מקצוע, דקירות סכין הן יותר קטלניות בהרבה מקרים מפגיעות כדור. המוצר עצמו, משקלו כ-1 קילוגרם, הוא אוורירי, הוא לא מכביד על הלובש אותו, והוא נותן הגנה מלאה על כל האזורים מסכני חיים, כמו לב, כמו אבי ארוכים. רוב הדקירות מכוונות לאזור הבטן והגב, והאפוד נותן הגנה מצוינת לכך.